אנחנו סיימנו את הפסוק הראשון. פסוק הראשון. כל מה שהוא אומר, האור החיים הקדוש. ממשיכים. אז התורה אומרת, וידבר אלוהים למשה ויאמר אליו, אני השם, ראינו את כל זה. וירא אל אברהם, אל יצחק ואל יעקב ואל שדי, ושמי השם לא נודעתי להם. זה מה שהוא עונה, חלק מהתשובה של השם למשה על מה שהוא אמר בסוף הפרשה הקודמת, מאז באתי לפרעה, על העם הזה, אתה לא הצלת, על העם הזה שלחתני. אז כל מה שהוא אמר במשפט הראשון, כל מה שכלול ראינו, וזה המשך וירא אל אברהם ויצחק וליעקב באל שדי, ושמי השם לא נודעתי להם, אומר האור החיים הקדוש. וירא אל אברהם, פסוק ג', טעם שהזכירם בפרטות, במקום להגיד וירא אל האבות, למה בפרטות? לצד שכל אחד יש לו בחינה מעולה. אל אברהם שמתעלה לצד שהוא, אשר הכיר את בוראו תחילה מבלי שיקדים אליו דבר ממנו יתברך. כי לא תמצא כי כל מי שקדם לו ידיעה מהבורא ממעשיו והנהגתו עם ברואיו, אין לשבח אותו כשילך בדרך בחר לו השם. כי כל משכיל יבחר בטוב, ובפרט בטוב השלם והערב המופלא הוא דרך השם. אז אם מישהו יודע, כן, את הדברים, אז אם יש לו קצת שכל כמובן, הוא לא, כמו שכתוב במסילת שערים, עיני שכלו, סימרו את עיניו, החושך שכלו, חושך החומר סימה את עיניו, אז בהכרח הוא יבחר בטוב, ודאי שזה הדרך הכי טובה שיש, הוא יפרט בטוב השלם והערב המופלא, הוא דרך השם. מה שאין כן אברהם, כי דבק בהשם קודם שיוכל אצלו, שיוכר אצלו מידותיו יתברך והנהגתו. וכבר כתבתי כי לאברהם, למנה יקראו לו אוהבו של מקום. כאילו, לא לחינם קוראים דווקא לאברהם אוהבו של מקום. פירוש אהבת האמת, אהבת הטוב, כי הגם שעדיין לא הזכיר ממנו אלא הניסיונות הגדולות, אף על פי כן דבק בהשם ואהבו, כמו שכתבנו במקומו. אז זה המעלה של אברהם, שהוא הכיר מצד עצמו את בוראו, וזה מעלה גדולה. אל יצחק, שהייתה בו בחינה אחרת, שפשט צווארו על גבי מזבח, כן, מסירות נפש. ואל יעקב, שהיה שלם, שלא יצא ממנו טיפה מעוסק, כישמעאל ועשיו. אז כל אחד מהאבות, יש לו את המעלה שלו, לכן הזכיר אותה בפרטות. והכוונה בזה, אומר החיים, שלכל שלושת הדרגות הצדיקים, בחירי עולם, לא נגליתי עליהם אלא באל שדי. שהוא גילוי הדרגה למטה מהדרגת גילוי שנתגלה למשה, שהוא בשם השם, יהוד כיבבקה. אז אפילו שהם הצדיקים בחירי עולם, להם התגליתי רק בשם נמוך יותר. הדרגה למטה מהדרגה של שם השם. כאמרו אני השם, וזה להודיע. כי הוא כפוי בטובתו של מקום, שכל כך החשיבו מהאבות, והוא מדבר לפניו במיעוט דרך ארץ, כן? למה הראותה ולמה שלחתני וכו'. אז זה ככה להראות לו שזה כפיות טובה. אז זה כפוי בטובה של מקום. כפוי טובה. אני מגילה עליך, מראה לך מה שלא הראיתי לאף אחד מבחירי עולם. ואתה ככה מדבר בצורה של חוסר כבוד, חוסר מיעוט דרך ארץ. וגם שמצינו שאמר בנבואת האבות גם כן, וירא אליו השם, כן, אז את כולם שואלים, הרי כבר רואים לפני זה, והר אליו השם, י' כ' ו' כ', אז כן הוא נראה לאבות. אז אומר כאן האור חיים, מדבר השם כאן אתה למד, כי הכתוב שם יגיד שנגלה להם השם, אבל לא השיגו לדעת ולהכיר בחינה זו הנפלאה. והוא אומרו, ושמי השם לא נודעתי להם, פירוש לא נתוודעה להם בחינה זו העליונה, ראו ולא ידעו מה ראו, נגלה להם אבל הם לא הרגישו, לא השיגו את הבחינה הזאת. אז זה דבר אחד. עוד ירצה באומרו ושמי השם לא נודעתי. פירוש, הודעת ייחוד שני שמות יחד. שהם שמי השם שנודעתי לך, כי אומרו, וידבר אלוקים, אני השם. כמו שהוא אמר בפסוק הקודם, שאני השם, וידבר אלוקים, ויגיד לו אני השם, שהוא לימד אותו, שבעצם השם הוא האלוקים. הייחוד השלם ששם אלוקים ושם י' כ' ו' כ'. אז זה גם כאן בכוונה, ושמי השם לא נודעתי להם הכוונה, שמי השם זה הייחוד הזה של שם הוויה ושם אלוקים.
והוא סוד אמרו, השם הוא האלוקים, והוא סוד אמרו, השם אחד ושמו אחד. לא נודעתי להם לאבות, פירוש סוד שני שמות יחד, שמי השם, שהם אלוקים הוויה, שהדין יעשה רחמים, ורחמים יעשו משפט, לא נודעתי להבן. אז כל זה מוסף כאן, חוץ מזה שלא נודעתי להם בשם הוויה הפשוט, שהם לא הבינו ולא השיגו אותו, גם פה מרמז על מה שגילה למשה רבנו את הייחוד השלם של שם אלוקים והוויה, שהדין עושה רחמים והרחמים עושים משפט, ואבן. ואמר לא נודעתי, כי השם ברוך הוא, הוא שמו ושמו הוא, ואינו כשאר הנבראים שחלוקים משמם ושמם חלוק מהם. אשר לכן, לא יוצדק לומר לא הודעתי, כי השם הוא המדבר, אם כן צריך להגיד לא נודעתי, הוא עצמו מדבר, לא הודעתי את שמי, הכוונה שמי זה אני, לא הודעתי את שמי שהוא דבר נפרד. זה לא מסתדר כי השם אחד הוא שמו אחד, אז לכן הוא אומר לא נודעתי שזה הוא עצמו וגם שמו לא נודעו לאבות. עוד התבהר אומרו באל שדאי הוא שמי השם לא נודעתי על דרך מה שפירש בספר הזוהר בפסוק ואמרתם כל לחי, כל לחי, היה כתוב בשמואל, ואמרתם כל לחי, כי מידת כו היא בחינת ההיכל שהיא שכינתו התברך, ויחידה הוא חי העולם. אז כו מרמז על מידת המלכות, שהיא ההיכל שהיא שכינתו התברך, ויחידה הוא חי. זה בחינת היסוד, כן? מידת היסוד. זה מבחינת ייחוד קטן. מלכות ויסוד זה ייחוד קטן. ואחר כך חזר לייחוד, לייחד ייחוד העליון ואמר, אתה שלום. רמז למקום גבוה שהוא תפארת ישראל הרמוז בוו, ואולי כי הן עד הן הדברים הנאמרים כאן באומרו, באל שדאי, שזהו בחינת חי. כן? זה מה שאומר קודם, כו לחי. אז כו זה המלכות ולחי זה היסוד. אז שקאי זה גם כן בחינה של היסוד, יסוד צדיק, יסוד עולם, זה השם של שקאי. אז ואולי הם הדברים הנאמרים כאן באומרו באל שקאי, שזהו בחינת חי. אבל שמי השם, שהוא ייחוד העליון, הרמוז בתיבת ואתה, שגילה למשה באומרו, וידבר אלוקים, וגומר, אני השם, זה לא נודעתי להם באבן. אז את הייחוד העליון של שם הוויה, שנמצא בה תפארת, שהוא גבוה יותר מהיסוד במלכות, אז לא נודעתי להם. סתם ככה, התורה גם כן מגיעה מאותו מקום. מיות כבב קי, שם הוויה, שתפארת, זה הבחינה של התורה. אז אני נודעתי להם בשם שקאי, עם היכלים, האדנות, אבל לא נודעתי להם בעניין של נתן תורה, שזה הולך להתגלות, על ידי משה, כמו הבחינה של התורה. זה אולי רש"י פה בפנים, כמובן, אומר את הדברים האלה, אומר את הכל סתום וחתום. אבל אומר רש"י של הראשונים, הוא נגלה בשם של ההבטחה, ולא נגלה בשם של הקיום. וכך רש"י אומר בתחילת הדברים. כל ההבטחות לאברהם, יצחק ויעקב? כן. והראה לעבוד באל שקאי, הבטחתי מבטחות ובכולם אמרתי להם, אני כל שקאי, ושמי השם לא הודעתי, אני אומר רש"י לא הודעתי, אין כתיב כאן לא הודעתי, לא ניכרתי להם במידה האמיתית שלי, שעליה נקרא שמי השם, נאמן לאמת דבריי. שהרי הבטחתי ולא קיימתי. אז האבות קיבלו את ההבטחה כביכול, זה השם שקאי, ולא את הקיום. הקיום זה שם יוד קי וו קי, שזה התורה, שזה אמת. אז הדור של משה, הם קיבלו את ה... והדור של משה, משה רבנו, כן, הוא זה שהולך לגלות, גלה לו הבחינה הזאת של התורה, של האמת. של הקיום. מה כל פעם
העניין שהוא כותב ואבן בסוף. ואבן? כן, מה הוא רוצה שנעשה עם זה? אתה מבין? הוא רוצה שנתבונן. אבן זה מלשון בינה, התבוננות בדבר. הוא אומר את הדברים כאן, אפשר עוד לפתוח אותם. אבן הכוונה, תתבונן בזה עוד, תתבונן בזה. ותבין, כן? תבין הכוונה מה יוצא מזה. אבן זה בינה, הכוונה להוציא דבר מתוך דבר. להתבונן ולהוציא דבר מתוך דבר זה בינה. זה שנתעכב כנראה, נתעכב על זה, לראות את זה מעוד פנים, לחשוב על זה. רק אפשר להוסיף שהאבות כל הזמן דיבר איתם בשם שקאי, אז שם שקאי זה היה הבחינה של ההבטחה, כמו שאומר רש"י, כמו שאומר אור החיים הקדוש, גם פה. וזה היה חלק קטן, האיכות הקטן וכולי, אבל זה היה גלות, כל הזמן גלות. הגלות, בגלות, אז אומרים לנו, יהיה בסדר, הכל מהשם, ועוד יהיה יום טוב, והכל, והכל זה לטובה. כל הדיבורים האלה זה דיבורים של גלות. לא רואים. וההבטחה, הקיום זה הגאולה, הקיום זה קבלת התורה בסופו של דבר. מה זה קבלת התורה? קבלת התורה זה אז נהיינו לעם, אז הוכתמנו בשם עם ישראל, בני בחורי ישראל, כל המעלה של בנים אתם ועבדים לי וכולי, אנוכי, השם אשר הוצאתם מצרים, אנוכי זה אנוכי מי שאנוכי, אנוכי אשר הוצאתם מצרים, אני זה אותו אחד משם, וההבטחה עכשיו זה הקיום. טוב, זה התכלית, התכלית זה קבלת התורה, זה הקיום, יש עוד לדבר. עוד ירצה, מוסיף אור החיים, כי בא אדון ברוך הוא להשיב למשה על ששלחו קודם הקץ, ואמר, כי הגם ששם קץ לחושך לצאת בני ישראל מארץ מצרים, והקץ עדיין לא נשלם, כי יש לך לדעת, כי הקץ שעשיתי לאבות, הוא בחינת אל שדי. בו שמתי לגלות גבול ואמרתי לו די. כן, רש"י מביא שם שקאי שאמר לעולמו די. אז זה שמתי כבר, הבטחתי להם שיהיה קץ לגלות. אבל בחינה אחרת לא נודעתי, פירוש, לא אמרתי להם הקץ שיהיה באמצעות הרחמים. אם יבקשו ויעוררו רחמים, כמו שעשו ישראל, שביקשו ממני רחמים, וידפקו על דלתי הרחמים קודם הקץ. אז זה לא נודעתי להם לאבות. לכן הגם שלא שלמו ימי העינוי והצרה, אף על פי כן אני ריחמתי עליהם במידת הוויה, והוא אומרו בתחילה, אני השם ואבן. אז זו תשובה למה שמשה שאל, משה שאל אותו בסוף הפרשה הקודמת, למה זה שלחתני, מסביר שם אור החיים הקדוש, שהצל לא הצלת, אתה שלחת אותי כדי להציל אותם. אז אם עוד לא הגיע הזמן, למה שלחת אותי? ואם הגיע הזמן, אז אני לא רואה שלא הגיע הזמן, עוד יותר נהיה עוד יותר גרוע. אז אם אלה, למה שלחת אותי עכשיו, אם זה לא הזמן? ועוד שמשה רבנו, הקודש ברוך הוא בהר חורב אמר לו, אני אשלח אותך ותוציא אותם וכולי, מתחת סבלות מצרים. אז זה משה רבנו שאל, ולמה הראה אותה ולמה זה שלחתני? אז כאן הוא מסביר אור החיים, לפי זה הוא אומר, אני השם, כן? וידבר השם אלוקים, ואני אומר לו, אני השם, הכוונה, בחינת הרחמים, היא כאן זו שגרמה לשלוח אותך. למה? כי אפילו שאני נודעתי להם בשם שקאי, שזה שיהיה קץ לגלות, אבל עוד לא הגיע הזמן. אך בבחינת השם הרחמים, שהם עוררו רחמים, אז הצטרכתי לשלוח אותך אפילו שעוד לא הגיע הקץ. זה הסיבה ששלחתי אותך. על מה ששאלת, משה רבנו, למה זה שלחתני? הרי עוד לא הגיע הזמן. נכון, עוד לא הגיע הזמן. וזה מה שאני הבטחתי לעבוד, שיגיע הזמן, זה שם שקאי. מתישהו שמתי קץ לגלות. אבל יש לי את מידת הרחמים, שאם יעוררו את הרחמים מצד התחתונים, מצד עם ישראל יעוררו את הרחמים, אז, וזה מה שהם עשו במצרים, שיצעקו ויזעקו ותעל שוועתם וכו', גם שם הוא מסביר את זה כמובן, אז הייתי צריך לשלוח אותך, כי התעוררה אצלי מידת הרחמים. אז זה מה שכתוב פה בפסוק שלנו, וידבר השם למשה לאמור אליו, ואומר אליו, אני השם. מידת הרחמים, היא כאן זאת שפועלת כאן, כי יש מידה כזאת שאפילו שעוד לא הגיע הקץ, עם ישראל זוכים לעורר את הרחמים, אז הקדוש ברוך הוא יביא את הקץ עוד לפני הזמן. ומשה עוד לא ידע. ואברהם, יצחק ויעקב, זה יש עדיין. אבל שמי השם לא נודעתי להם, זה לא גיליתי להם, שיש גם יכולת להקדים את הקץ על ידי הרחמים שעוררו מלמטה. ומשה עוד לא הבין את זה?
ומשה עוד לא הבין את מה? שאפשר לשחרר את עם ישראל לפני הזמן. שמידת הרחמים יכול... יכול להיות שהוא הבין, אבל כשהוא הגיע למצרים לכאורה, אז הוא רואה שהפוך. הוא הבין את זה שהוא שלח אותו, אבל הוא בא ונהיה יותר גרוע. נהיה יותר גרוע, תמיד נהיה יותר גרוע, זה לא היה יותר גרוע, זה נהיה חודשים של יותר גרוע. במדרש כתוב, רמב"ן מביא את זה שהוא יצא ממצרים, הוא ראה שהוא נהיה יותר גדול, הוא לקח תשאל את הילדים וחזר למדיין. 6 חודשים. אז זה לא היה איזה משהו שהיה זמני. אז הוא רואה פה, זה עוד לא הגיע, הוא אומר שעוד לא הגיע, אז למה שלחת אותי? שלחתי אותך כדי להקל, ואז הוא אומר, ואתה תראה, עכשיו זה לא ייקח הרבה זמן, זה עכשיו אתה תראה שזה כבר מיד, הם כבר מהמכה הראשונה, אפילו שעוד לא יצאו, כבר יסירו בהם את השיעבוד וכולי, אז כי משה רבנו חשב שזה יהיה עוד 12 חודש, עד שיגיע הזמן. הוא אומר, לא, זה יהיה עכשיו. ואתה תראה את אשר עשה לפרעה, זה הכוונה שזה לא הולך להימשך עד סוף הזמן של הקץ. למה 12 חודש? זה היה... תמול את 410 שנה, לא? לא, 12 חודש זה היה עד שהם יצאו בפועל. היה שנה שלמה של מכות. לא, אבל כאילו, היה אמור להיות 410 שנה? כמה אמור להיות? 430. 430 ובסוף היה 200? 400 שנה. בסוף היה 210? בסוף היה 210. נו, זה כאילו הפערים, לא? לא, 210 היה מצרים. בסופרים את זה מיצחק, מלידת יצחק. זה באמת היה 400. זה היה 400. 400 אז הוא ידע בדיוק את המספר? 430 אפילו, כתוב. אז באמת היה 430? היה 400. 430 זה מי ההבטחה, מי... ברית בין הבתריים, אחרי 30 שנה נולד יצחק, ואז מתחיל 400. אז מה מידת הרחמים פה? זה היה בדיוק מה שהוא הבטיח. הבנתי. לא הבנתי מה אתה שואל עכשיו. לא קיצרו להם את הזמן במצרים. כן, אני חשב לקצר אותו. זה לא קיצרו בפועל, בסוף של דבר. זה מה ששואל משה שואל, לא, אבל הוא קיצר את השיעבוד. כבר לא היו משועבדים בהם. כבר הלכו חופשי ברחובות, כבר לא הלכו עם איזה צהוב כזה, עם תו צהוב. בשנה הזאת? כן. כן. משה רבנו הבין שהגיע הזמן, הוא שולח אותו, פתאום הוא רואה שזה לא, הפוך, נהיה עוד יותר קשה. אז הוא תמע על זה לפני השם, משה לא השם, זה הגיע מלידת הרחמים באמת. זה באמת לא הגיע הקץ, אבל מורו אותו הרחמים, זה אני השם. בשנה הזאת היחידה מתוך 430, זה מה ש... אף אחד לא ידע באמת כמה... לא היה להם... לא היה ידיעה שזה מתחיל מלידת יצחק. אז זה בדיעבד. לכאורה, כן. לכאורה, ככה אני מבין. אז מה משה מתפלג? אף אחד לא יודע את המספר, אז מה... כאילו... כי אתה שולח אותי להוציא אותם, שולח אותי לשחרר, וזה נהיה הפוך? נהיה הפוך? נהיה הפוך. הפלא הגדול שדיברנו עליו פעם קודמת, ביום ראשון, ביום שני, זה שאיך משה רבנו מתפלג? כי הרי הקודש ברוך הוא אמר לו כבר. אמר לו, והוא לא ירצה לשלח, ואני אכביא את ליבו, ויהיה... אז כשמשה רבנו רואה את זה, מה הוא מתפעל מזה? מה הוא מתפעל? ואם זה אנשים אומרים לו, בגללכם, ואתם גרמתם וזה, הוא אומר, צריך להמשיך הלאה כרגיל, הכל בסדר, זה התוכנית. אותו דבר, יש את השאלה בקריאת ים סוף, שהוא אומר לו, אתה תלך, תעשה סיבוב, תעמדו, ופרעה יחשוב שאתם וזה, התבלבלתם, והוא ירדוף אחריכם, והכל, הכל נאמר לו. אז זה הסברנו, בקצרה מאוד, כן, זה שזה סוד הבחירה. אף על פי שהכל ידוע והכל נודע לפניו, הוא יכול להגיד את הכל, אנחנו יכולים להגיד, אבל להגיד, לדעת את זה במוח. אבל כשיש לנו בחירה פה בפועל, אז מסתלק את הידיעה. זה הסוד של הבחירה, שכשזה נחש, המטה הזה, שזהו נחש, הוא נחש, משה יפחד ממנו. אפילו שזה מטה, ילד לא מפחד מזה. גם אתה, משה רבינו, היית אצל פרעה. שם הילדים בבית ספר עשו את זה. כתוב שהם באו, עשה את זה, את משה רבינו עשה את האות. עם הנחש, אז פרעה כתוב במדרש, קרא לילדים בית ספר, בני 3 ו-4, הם הולכים ועשו לו את בושות האלה משה. אשתו כתוב, גם פרעה עשה, גם אשתו אומרים, אשתו באה עשתה, מה אתה בא לי עם כאלה דברים? מצחיקים, תישופים כאלה קטנים. אז משה רבנו מה? אתה זורק, השם אומר לך, זרוק את העיני הפרה, מה אתה מפחד? היה נס, היה נס מפניו. כשזה נחש, זה נחש. כשזה למדת בבחירה פה, כשזורקים את זה לארץ, את המטה, שזה כביכול הבן אדם, הבחירה, מטה, להטות. אז זה, כשזה לגמרי, זה לגמרי נחש, זה לגמרי יכול לעשות הפך מרצון השם. זה סוד הבחירה שבן אדם יודע והוא יכול לעשות הפך רצון השם. זה כל הגילוי שהיה שם, זה כל הגילוי שהיה עם פרעה, ש... הוא יודע ואומר, אני לא רוצה. כל המהלך הזה, אמרנו גם עם הסנה, כן? סנה איננו קל,
יש, יש השם, יש את הכל, אבל הסנה לא הוא קל, המציאות של הבן אדם, הוא מרגיש שהוא קיים, הוא לא מתבטל, הוא לא נשרף, יש לו מציאות בפני עצמו. זה הסוד הגדול של הבחירה, שזה מה שהתגלה פה במצרים, וזה מה שהתגלה כדי לקבל את התורה, שזה לעשות את התורה עם תור בחירה, וזה השיא של השיאים של היהודי שיש לו בחירה, מה שאין כן לשאר הנבראים, גם כשאומרים שיש לגוי בחירה, שרצות לנוח, אז זה בחירה לא לקלקל. בחירה שתקיים את העולם, אבל לא בחירה לפעול בעולם, לשנות דברים באמת, לעשות יש מאין. לברוא יש מאין זה העניין של הבחירה. יהודי שכאן יכול לבחור מה שהוא רוצה, והוא עושה זה, זה כן בצלמנו כדמותנו, זה היכולת שיש רק לקודש ברוך הוא. לברוא דבר חדש, כביכול חדש, זה לא חדש לגמרי, לא מיש עין, אבל בבחינה של יש מאין, כי אני יכול לעשות מה שאני רוצה. וזה מה שבא להתגלות במצרים, זה הנשמת ישראל. זה מה שהסברנו, שמשה זה נשמת ישראל. בא לגלות, וזה העיקר, זה הפואנטה, זה הפינטה לי, הנקודה המרכזית של נשמת ישראל, זה הבחירה. אז זה הסיפור פה בגדול, שמסתכלים על זה בגדול, יש הרבה להאריך, אבל זה מסביר הרבה דברים, מסביר הרבה דברים, הסתכלות אחרת לגמרי, איך משה רבנו, מה אתה מתפעל מכל מיני דברים? משה, אמרו לך כבר, נכון, אמרו, אבל כשזה קורה, זה קורה, מסתלק את הידיעה הזאת. הבחירה הזו מסתלקת, אפילו כשאנחנו יהודים, תגיד לי יהודי, והכל יהיה בסדר, ואתה תלב, בסופו של דבר יסתדרו הדברים, כשאין לו כסף כאן, כשאין לו שהוא צריך פה לבחור, אז שהוא צריך כאן לעשות פעולה, הוא לא יכול להחזיק בראש, גם זה שכן, זה רק כל השם והכל הזה, זה הבחירה הזאת היא... היא הסתלק לגמרי הדבר, וזה הסוד, זה הסוד של הדבר. אז לכן משה רבנו, למה שלחת אותי? רגע, אני אמרתי לך שזה יהיה ככה. כן, אבל זה לא, כשזה בשעת הבחירה, זה שעת הבחירה. לא, הוא שואל למה שלחת אותי. למה שלחת, זה אחד ההסברים. דווקא אותי. זה אחד ההסברים, לא, זה כבר הוא הבין למה. הוא אמר לו, הוא שאל אותי, אני לא שלחתי, אז יש לך, בסוף הוא התרצה, משה רבנו כבר התרצה שזה הוא. ולא אהרון, ולא ביד מי שתשלח. אבל בפשטות, כאילו, למה? אז למה? כאילו, מת התפלה, אבל אמרו לו שזה יהיה תהליך כזה. כן, בשעת התהליך, בשעת הבחירה, האדם לא יכול להחזיק את שני הדברים ביחד, כמובן. זה הסוד. רגע הבחירה זה רגע שמסתלק הידיעה. ואנחנו חייבים לבחור. אותו דבר יהודי. יהודי יודע שאסור ללכת נגד השם, שזה לא ישתלם לו. הוא יודע שזה לא משתלם לו, הוא יודע שהדברים לא מנהלים, הוא יודע. אבל בשעה שיש לו בחירה, עכשיו ברגע הבחירה, אם לעשות את העיגול פינה, או את הפוילישטי כזה, או שם, שם הוא זה לא יחזק. מה, הבחירה שלו זה בעצם שהדברים לא הולכים על זה, אז הוא כאילו, אם הוא ממשיך, או לא ממשיך. למשל, יכול להיות לא בחירה, כן, יכול להיות בחירה, וסתם. למרות שהדברים לא, רואה ששום דבר לא הולך, ממשיך בכל מקרה. כן, יהיה בסדר, אגידו לו, יהיה בסדר, אני אמרתי לך שזה יהיה ככה. אומרים ליהודים, כשהוא נכנס לעבודת השם, אז אומרים לו, זה לא הולך להיות קל. אומרים לזוג צעיר, אנחנו עכשיו בסוגיה הזאת, זוג צעיר. זה לא קל, יש עבודה. בסדר, בסוף זה משתלם, שלדים, רואים את הנחת והכל, אבל בשעה שזה קורה, לא עלינו, אז סוף העולם, זה סוף העולם, אפשר בכלל להבין, וזה, ורוצים לשבור את הכלים, ולא משחקים, וזה, לא, אמרו לך, זה עבודה, זה שתי דברים שונים, גרבי, שעה, אותו דבר, אותו סיפור כל הזמן. אבל פה בפרו, הקדוש ברוך אומר למשה, בדיוק מה הולך, אני יכול להגיד לך ככה, והוא לא הולך להוציא אתכם, כן, כן, גם אתה אומר לזוג הצעיר, אתה אומר להם בשם הבוחות. הם לא יודעים מה זה. לא יודעים מה זה, אבל הם יודעים שזה יהיה קשה, הם יודעים שזה יהיה זה, שיהיה גם דברים שלא הכל יפה, כמו שבא כל השעה התקופה הזאת, וכל החיוכים וה... שיבוא ילדים, יהיה קל. שיבוא ילדים, יהיה קל. עם כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כללה, אז שהקול הזה ימשיך הלאה גם. הקול הזה של, מה נשמע, זה הכל בסדר, וחיוכים, וזה, וברכה. טוב. זה העניין בעצם. אז זה אותו עניין, אני מנסה להעביר את זה לעולם שלנו קצת. אני יודע, אומרים לו, אתה נכנס זה לא כזה פשוט, זה לא קל, וכולי, אבל שהוא נכנס לעבוד את השם, והוא מתחיל ללכת, ופתאום הוא רואה שנהיה עוד יותר קשה. בכל מיני תחומים. אז רגע, מה זה? מה קורה פה? אני בא להשם, אני בא, נותן כביכול, הולך בדרך, ונהיה לי קיר מול העיניים. אז מה קורה פה?
הוא לא מאבד את, את הידיעה הזאת שאמרו לו, תדע לך, יהיה שם קיר, יהיה עוד קיר, וזה חלק מהעניין, וזה עובר, ואחרי זה אתה מגיע לקיר, ואחרי אתה עובר את הקיר הזה, אז אתה מגיע למרחבים אחרים, ודרגות אחרות, ואחרי זה יהיה עוד אחד וכו', אבל כשהוא נמצא בתוך הקושי, הוא לא, הוא לא מחזיק את זה ש, שזה, הוא הרבה פעמים, אז למה, לא עלינו, אנשים גם עוזבים את דרך, כי אני נתתי, אני עשיתי, אני זה, והנה, הבטיחו לי, ו... אפילו שאם הוא חזר בתשובה, כן, דרך אנשים עם קצת ניסיון ושכל, אז אומרים לו, אומרים לו. לא אמרנו שקל, לא אומרים שיהיה קל, לא מספרים סיפורים על, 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 על שטיח אדום שיפרסו לך. אפילו האחי, כשזה מגיע, אז זה הזמן של הבחירה, אז אני מסתלק, זה מסתלק. טוב, בואו נמשיך עוד צד, נציין את החלק הזה. עוד ירצה. כי האדון ברוך הוא השיב לברוך הוא, כי בא האדון ברוך הוא להשיב למשה על ששלחו, ראינו את זה. עוד ירצה על זה הדרך, והראה על אברהם פירוש, איך העלים רחמיי מעם זה אשר הם בניי בחוניי, שנגליתי על אבותם, ולא לאחד בלבד אלא לשלושת האבות, לכל אחד בזמנו, ולזה הפסיק ביניהם אל אברהם, אל יצחק וליעקב, ולא אמר אל אברהם יצחק ויעקב. זה יגיד, שבח כל אחד בפני עצמו. אז כל אחד מהם נגליתי אליו, אמרי חומי, בניי וחוניי, באל שדי, היא חיבת גילוי שכינה. ואומרו, בשמי השם לא הודעתי להם, פירוש עדיין לא הודעתי מידת רחמי שלי. מידת רחמי להם. שכל ההבטחות שהבטחתי עדיין לא הבאתי עליהם, ואני חפץ להודיע להם מידת רחמי, כי להם יאותו, מגיע להם. אני מתכוון השם בזה, להודיע גודל חיבתם בעיניו, אז אולי זה קצת יותר קרוב גם לפירוש של רש"י, שעדיין לא ניכרתם במידה האמיתית שלי, שזה שם הרחמים, ומגיע להם כביכול להם יאותו, ואני מתכוון בזה להודיע את גודל חיבתם בעיניו של האבות. טוב? אז בעצם, אז נסיימנו גם פסוק ג', ברוך השם. ברוך השם. נזכה להשלים ככה, לאט לאט, כל התורה כולה, מאור החיים הקדוש. גוט.